בבקשה תן לי רק עוד קצת. שניון. אני צריכה לבחור את המקצוע שלי לעתיד? זה ללא ספק עניין ממש רציני. אני אבחר מקצוע שאף אחד לא יעז לי לוג לו. אהיה מדענית. זאת בהחלט עבודה ממש רצינית. אי אפשר ללעוג לה, וגם לא לזלזל בה. להגים למדענים. אני מעדיפה להיות רופא. אני פשוט לא רוצה שאף אחד ילעג לי אי פעם. מי שיעז ללעוג לי יקבל ממני זריקה גדולה. יש לי אפילו רעיון טוב יותר. מורה! מי שיצחק יקבל נכשל. מי שיצחק ילך לפגוש את המנהלת. מרגישה קצת עצובה וכל הזמן רק טעויות קורות. תדעי שיש בך כישרון המון, חיוך תצליחי לעלות אם רק תשתמשי קצת בחוש הדמיון. חוש ההומור שלך אדיר, את את חברייך מצחיקה להפסקה, כי יש בכישרון אדיר. השיר בעזרתו את ממריאה,
טוב, נראה שנכון לעכשיו אני לא טובה בשום דבר. אז זה הדבר היחיד שאני טובה בו. אני יכולה לגרום לכולם לצחוק. יש לך דיחות כל כך טובות, כולם איתך רק צוחקים, שמחים מאושרים צריכים להיות לפחות ובעזרת חיוך רחב את החיים כל כך נוהב. להמליץ על כמה שיטות הרפיה שונות שיכולות להקל ולשחרר מתחים בעשר דקות בלבד. השיטה הפשוטה ביותר היא לשבת בנוח על הספה או על כיסא נוח, פשוט להירגע ולנשום כרגיל, או שתוכלו להתענג על ספל תה צמחים חם. נסו להימנע מלחשוב מחשבות רציניות בזמן שאתם נהנים, או שתוכלו לעשות אמבטיה חמה ולשלב כמה תרגילי נשימה בזמן שאתם יושבים בתוכה. נשמו נשימה עמוקה מהאף בפה סגור, ואז טבלו את החצי התחתון של הפנים בתוך המים. תנשפו לאט לאט דרך האף. רק תזכרו שאף לא אחת מהשיטות האלה תפעל כמתה קסמים ופשוט תעלים את כל הצרות שלכם. עייפות ותשישות בהחלט עשויות להקשות את חייכם, אבל נסו לזכור שתמצאו פתרונות לבעיות שלכם מתישהו. אוו, טלפון היד! תן לי! צעידות ביער? אבל מה עם הזאבים? אוקיי. ועכשיו אני מחייקת את המספר.
של המשחק עומדת להתחיל. אם אתם זוכרים, בסוף המחצית הראשונה... אל תלחץ, אני מחייקת את המספר. תוספת הזמן שהשופט קבע עומדת להסתיים. מחייקת את המספר. והוא מוסר את הכדור מקצה המגרש. אני מחייקת את המספר. הוא מתקרב אל עבר השאר. מספרת את החייקתי. הוא בלי שום עזרה, הוא בועט את הכדור לשאר. ועכשיו... לברוח! והכדור קופץ, פוגע בקורה, עוד ביתה, עוד אחת, גול! שמעת אותי? חופשת הקיץ מתקרבת לסופה, ועכשיו מורים ותלמידים עם הוריהם מתכוננים לתחילת שנת הלימודים החדשה. בית ספר חדשני נפתח מחר בעירנו. ואנחנו גדלים בכל שנה. משוכללת כמו מחשבים אישיים ולוחות חכמים. כולם מתרגשים. אני רוצה ללמוד בבית ספר, כמו כולם. התלמידים שימשיכו ללמוד מהשלב שבו הפסיקו בסוף השנה הקודמת. תבנה לי בית ספר. מחר יש לימודים. אל תשכח לבנות לי שולחן. זה דוב קטן!
חשבון. רוצה ללכת לדוג, תצטרך קודם להאכיל אותי. שבלוטת הטעם שלי משתוקקת למשהו מתוק. אני גם אשיג אותו.
צריכה לעשות את הכל בעצמי. כן? הטעם הכי טוב הוא מתוק. חושבת ששברתי את השן שלי. אאוט! אאוט! קרעים בלי הרף מבטקים אכלתי, גם גלידות ועוגיות לרוב זללתי. זה היה טעים ומספק. בכל פעם שאני רואה מקולת, לאכול הכל יש לי כבר יכול. מסטיקים, עוגיות, סוכריות, ללקק. אומרים שבקרוב אני אסבול, ובשיניי יהיה לי חור גדול. לא יכול להיות. הן כה חזקות. יופ! תן לי, אני אעזור לך!
כולם! לאן כולם הלכו? יש מישהו? או לא! אני צריכה ללכת הביתה.
שכולם צריכים ללבוש תחפושות. או, מה אני אעשה? אין לי בכלל תחפושת. תחפושת, אני צריכה להשיג תחפושת. אז למה? למה אני יכולה להתחפש? אוי, רק נס יציל אותי. קסם! אני צריכה להשתמש בקסם! אני אפייה של כל האפיות! או כן! ולמה כל האחרים מתחפשים?
המסיבה לא הייתה מולה. אבל תראו איזה יבול טוב יש לנו כאן. אופס. לא, אסור לי להאמין בניסים. ישנים או שהם נרדמים במהרה. אולי גם אני צריכה להפוך לישנונית? אתה יודע, אני מתנהגת הכי יפה כשאני ישנה במיטה שלי. כשהילדים מהר כך ישנים, הדובים קופצים יחדיו וחוגגים. צחצחתי את השיניים. טוב. אני צריכה לשתות קצת מים. זהו זה. אני מוכנה לישון עכשיו. מה זה? מה קורה פה? טוב, אז זה המצב עכשיו. הכרית הזאת די קטנה. היא די קטנה. והמגע שלה די קשה. דוב, ועכשיו יש לנו בעיה אחרת. השמיכה שלי לא מספיק נעימה וחמימה. המזרן הזה לא נוח לי כל כך, אתה מבין אותי? אנחנו צריכים לישון עד האביב בלי לצפות בסרטים מצוירים? אבל בסדר, בסדר, אתה יודע הכי טוב. מה בקשר אליך? איך אתה ישן? תנסה בבקשה ללמד אותי. אתה יכול בבקשה לחלוק איתי את הידע שלך? בדיוק על זה אני מדברת. שנת החורף בדרך הנכונה, באופן מדעי ובאופן הולם. ואחד, והנה עוד אחד, ועוד, ועוד אחד שכזה. טוב, אולי הם יכולים לקבל מספרים כדי שיהיה אפשר לחשב אותם? ניסיתי לספור אותם, אבל התבלבלתי. וואו. טוב. אולי הם יכולים להיות בצבעים שונים? שקט תחבא את האור, ועל חום גופך תשמור. לידך זאב נמצא, מקפץ על המיטה. אין לך במה לחשוד, הוא בלילה רק ירקוד. בוא נשיר שיר שיר שיר, ביי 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 ביי, את המוזיקה נגביר, ביי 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 ביי. בוא נשיר ככה את השיר, ונקפיץ את כל העיר. שקט האורות קבעו, וכולם כאן נרקדו. כל ריקוד פשוט מושלם, הזאב לא מנומנם. כשכולם רוקדים יחדיו, מחשבות עולות עכשיו. בוא נשיר, שיר, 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 ביי ביי, ביי ביי, את המוזיקה נגביר, ביי ביי, ביי ביי. בוא נשיר ככה את השיר, ביי, שומע, ונקפיץ ככה את העיר.
כך נפלא. מגניב. כאן משה, מוכנה לעזור לך. אני מבקשת ממך יפה, תן לי לנהוג! או, וואו!
ארנב, תקרא לחיות. שנגמרו השיפוצים. יש ביצירת המופת שלי. אני אצייר אותך! תצטרף אליי.
תדגמן בשבילי. תתקרבו, תתקרבו. צבעוני שלי. שכחנו לעשות אותך צבעוני ויפה. בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי. צבעו אותו, צבעו אותו כהוגן, חברים. נו נו נו, לאן נעלמו כל הדמויות המצוירות? בואו נתחיל את החקירה. 1, 2, 3, 4, אני אפתור את התעלומה. על המיקרופון נחצו, במה שווה הדוב תצפו. זה ממש פשוט, עכשיו